הוא כבר עבר 3 פעמים מעל שמי ישראל. שיגור הלוויין הוא חלק מתוכנית החלל של ישראל, והוא נקבע שבועות רבים מראש. מדווח כתבנו לענייני צבא, משה שלונסקי. זה כבר הפך למסורת. המתנה ארוכה על חוף פלמחים משעות הבוקר המוקדמות. מסוקים של חיל האוויר מעל והרבה תקשורת על הקרקע. הסוד הגדול הזה של מועד השיגור תמיד מצליח להפוך לנחלת מרבית אמצעי התקשורת, וגם זו סיבה להידאגה. יום אחד אחרי האזהרות הקשות של סדאם חוסיין, משגרת התעשייה האווירית וסוכנות החלל הישראלית את אופק 2. שקט! שקט! הטיל המשגר מוציא את הלוויין למסלול סביב כדור הארץ. אופק 2 ינוע משך כמה שבועות במרחק של 200 עד 1,500 קילומטרים מכדור הארץ. עד הערב ברור כי כל המערכות פועלות. הוא עבר כבר 3 פעמים מעל ישראל. פרסומים במערב אומרים כי לישראל יכולת לשגר טיל בליסטי. יש להניח שמי שמסוגל לשגר לוויין לחלל, מסוגל לשגר גם טיל לטווחים ארוכים. זהו שיגור מתוכנן של לוויין למטרות אזרחיות. הלוויין בסך הכל זו פלטפורמה. אפשר לשים עליו מה שרוצים, למשל מצלמה או חיישנים. ישראל היא אחת המדינות היחידות בעולם שמסוגלת לשגר לוויין לחלל למסלול סביב כדור הארץ. אופק 2 יוצא לדרך בשעה זו של מתח רב בזירה המדינית. אין לו ללוויין הזה, לפחות עד שעה זו, משמעות צבאית ישירה, אבל יש לו משמעות האומרת, ישראל יוצאת לחלל על כל המשתמע מכך. ופירושו של דבר, השמיים מבחינתה של ישראל אין הגבול. וזה לא מה שבדיוק ירגיע את נשיא עיראק, לפחות לא בימים הקרובים. ישראל, כמו מדינות מתקדמות בעולם כולו, מבקשת לתפוס מקום בחלל. ההתחלה היא מן הקרקע. במעבדות התעשייה האווירית פותח לוויין אופק 2 הדומה לאופק 1. משקלו 160 קילוגרמים, גובהו כ-2 מטרים. מעליו פרוסים לוחות כדי לקבל את מירב אנרגיית השמש. ככל שיהיה חשוף לאנרגיית השמש, יחזיק יותר זמן בחלל. ראש תוכנית החלל הישראלית, הפרופסור יובל נאמן, אומר כי כבר היום אפשר להחזיק בחלל לוויין משך שנה ויותר. בשלב זה פשוט אין לו מה לעשות בחלל. כשיהיו משימות, אומר הפרופסור נאמן, ייסוב הלוויין זמן ארוך יותר. הלוויינים הבאים, אופק 3 ואופק 4, בלוויינים האלה יערכו ניסויים מדעיים של ממש. בישראל מכחישים פרסומים במערב כאילו הלוויין אופק 2 נושא עמו מצלמות משוכללות. בעצם זה לא משנה. הפוטנציאל קיים מעצם שיגור הפלטפורמה לחלל. הטכנולוגיה קיימת. הלוויין אופק 2 מותיר אחריו שובל ארוך והרבה התעניינות מקומית ועולמית. ישראל עשתה קפיצת דרך טכנולוגית, עכשיו היא מניחה רגל שנייה בחלל. אנחנו בחדר הבקרה, אנחנו נראה כעת כאן את הסימולציה של תנועת הלוויין, כפי שאנחנו מדמים אותה. כן. משה אורטרס, מה בעצם על, הנה, אופק 2 משוגר, אחריו עדיין יבוא עמוס, והשאלה היא, מה המטרה של ישראל בכל השיגורים האלה? האם רק להציג יכולת, להשיג כרטיס כניסה למועדון החברות בחלל, או שיש לנו מטרות בחלל משלנו? משולב. קודם כל, יש כאן חזון מדעי-טכנולוגי לחברה מתועסת, מתקדמת, כפי שהיינו רוצים לראות את ישראל. מעבר לכך, יש תוצאות ענייניות, עסקיות, חזון כלכלי. המאה הבאה היא ללא ספק קשורה לעולם החלל, לכיבוש החלל. יש כאן לווייני תקשורת שמהווים שוק עצום של ביליוני דולרים. יש כל מיני תוכניות בחלל שאנחנו רוצים להשתלב ברמת המערכות, ברמת הספקה של תת מערכות, קיבלנו רכיבים. קיבלנו מושג. אנחנו צריכים להסתפק בזה. תודה רבה. יופי. אז בהצלחה בשיגור הבא. תודה רבה. אנחנו עוברים לשיגור רציני יותר, אני חושבת. הנושא החם ביותר היום בתוכנית החלל האמריקאית, זהו פרויקט טלסקופ החלל. יחסית לאופק שלנו, זה פרויקט אדיר ממדים.